אנחנו עצרנו בפעם הקודמת, כלומר, לפני חנוכה, סביב ענייני שם הוויה. ראינו שמשה מקבל שלוש תשובות לשאלה לכאורה פשוטה, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. תשובה אחת היא יהיה אשר יהיה, והיא תשובה שמיועדת למשה עצמו, ושתי תשובות שמוענות לבני ישראל. כה תאמר לבני ישראל, יהיה שלחני עליכם. והתשובה הבאה, י' כבב, כי אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שלחני עליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. והעליתי השערה, שכמובן לא הייתי הראשון להעלות אותה, ששם הוויה בעצם נולד כאן, במעמד הסנה. שלמרות שהוא מופיע בספר בראשית, זה מכיוון שספר בראשית כתוב בפרספקטיבה של התורה, ולא בפרספקטיבה של הזמן שלו. כפי ששדה המלכי יכול להופיע בראשית פרק י' ד' הרבה לפני שאנחנו שומעים על לידת יצחק, שלא לומר על לידת עשיו, שלא לומר על לידת המלאק. כן, עכשיו, זה אומר שיכול להיות בעצם ששם ישמש לפני שהוא צריך להופיע לכאורה. ויש לזה דוגמאות מוכיחות, אני אזכיר למשל את תוואי הנהרות בגן עדן בתור דוגמה, מתארים ארצות שהנהרות האלה עוברות, והארצות האלה הם של, לפי הסיפור הם של אנשים שעוד לא נולדו. אני אתן עוד דוגמה אחת שהיא אולי רלוונטית במיוחד לענייננו, וזה השם יהושע. השם יהושע הוא שם יוצא דופן בתורה, כי הוא שם שמבוסס על שם הוויה. בדרך כלל השמות של התורה לא מבוססים על שם הוויה, ודיברנו על השינוי בשמות הדמויות בתורה, אם אתם זוכרים. ויהושע, מתברר, זה שמו של הגיבור, אבל רק משלב מאוחר יחסית בסיפורי התורה. למעשה, רק מספר במדבר, פרשת שלח. ששם אנחנו שומעים, ויקרא משה להושע בן נון, יהושע, ופתאום מבינים שכנראה כל ההופעות הקודמות של יהושע, היו מכיוון שהפרספקטיבה שבה הטקסט כתוב היא הפרספקטיבה שכולם מכירים אותו בתור יהושע כבר. ולא היה הכרח לקרוא לו הושע עד אז. מה? הוא מופיע בתור יהושע לאורך כל הסיפור. הפעם הראשונה שקוראים לו הושע זה בפרשת שלח. שכתוב ויקרא משה להושע בן נון יהושע. מה? אתה מדבר ברשימה של המרגלים. שם כתוב, בדיוק. שם זה הושע או יהושע? מה? שם הוא הושע שהופך ליהושע. אבל כשהוא למשל מנצח את המלאק, כשהוא יצא למלחמה מול המלאק, בסוף פרשת בשלח, בספר שמות, הוא יהושע. טוב, עכשיו, ואני ניסיתי להגיד שהלידה של שם הוויה היא מאורה מאוד מאוד משמעותי מבחינה תיאולוגית, מכיוון שזה אומר שהקדוש ברוך הוא מחליט להתפשר עם הצורך האנושי של בני אדם בשם. למרות שאפשר היה לומר מצד האמת, משה צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נעלה מכל שם, אבל להיות שבני אדם צריכים שם, אז אפשר להתפשר על זה. וכמו שקורה הרבה פעמים בפשרות, מה שמתחיל בתור אילוץ, הופך מהר מאוד להיות הנורמה שעל פי החיים. כלומר, יש אילוץ לתת שם, אבל אז כבר כשיש שם טוב, אז הולכים עם זה. זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור. מתקופה מסוימת, למעשה מתקופת המלוכה. כן, אבל שים לב שאם אתה הולך עד תקופת המלוכה, אין לך כמעט את שם הוויה. השמות משתנים לאורך הזמן. השמות של ספר בראשית שונים מהשמות של שמות ואילך, והשמות של מלכים שונים מהשמות שהיו לפני כן, וגם מהשמות של שבי ציון. כל תקופה יש לה את השמות שמאפיינים אותה, וזה אגב תופעה שהיום אנחנו מכירים אותה מאוד. אתה יכול לקחת שמות כמו צביקי, שהיו סופר פופולריים, לא סופר, אבל פופולריים למדי, נגיד שני דורות אחורנית, היום הם די נדירים. דני, שפעם הוא היה כאילו שם גנרי כמעט. דני הלך לגן. אבל אין הרבה דן, ובוודאי אין הרבה דני, כשם חיבה, גם אם יש מי שקוראים לו דן.
זה משתנה כל הזמן, ואם הייתי מבקש מכם היום, תכתבו לי סיפור על הקהילה היהודית שחיה, אני לא יודע מה, באיזה, נגיד בפולין של המאה ה-14, הייתם מסתבכים נורא עם השאלה איך קוראים להם. כלומר, הייתם אומרים, איזה שמות היו רווחים בפולין של המאה ה-14? קראו להם... מה? איזה שמות תנכים? לא, עכשיו, זו שאלה רצינית מאוד, כי למשל, אם אתם אומרים לי ככה דוד בכזאת קלות, תנסו להיזכר שנייה כמה אנשים בתנך אתם מכירים שקוראים להם דוד חוץ מדוד המלך? כמה אנשים אתם מכירים בתקופת חזל שקוראים להם דוד חוץ מדוד המלך? אברהם, כמה אנשים אתם מכירים בתנך או בחזל שקוראים להם? משה. עכשיו, יש תקופה שפתאום דוד נמצא בכל מקום, משה נמצא בכל מקום. הם הופכים להיות שמות פופולריים, אבל השאלה איפה ומתי, אנחנו מאוד מודעים לזה היום שקשה לזייף רטרואקטיבית דברים כאלה. ויש פתאום תקופות מוזרות שאתה נתקל בשמות כאלה כמו יואב ואבנר, פתאום באיטליה של המאה ה-13, ולא הייתם מנחשים שאלה יהיו שמות שיופיעו שם. אז... אני חושב שאחת, טוב, אני אגיד את זה גם בסוגריים, אבל בכל זאת, אחת הטענות היפות שיואל אליצור, פרופסור יואל אליצור, מעלה כלפי הגישה שרואה את התנך כמסודר באמת על פי סדר היצירה שלו, כלומר, תורה קודמת לנביאים וכן הלאה, היא הסיפור של החילופים של השמות. זה ששמות, שכל השמות שמכילים את הרכיב שדאי, למשל, נמצאים בדור של האבות של יוצאי מצרים. אין עוד שמות שמכילים את הרכיב שדאי אחר כך. ואז והרא אל אברהם אל יצחק ואל יעקב באל שדאי, ושמי אדוני לא נודעתי להם, הוא פתאום נהיה הגיוני. שם צבאות מופיע בתנך מאות פעמים. רק מספר שמואל והלאה. לא, לפני חנה קצת, למען האמת. כן, נכון. אבל רק משם. ומשם זה רץ בלי הפסקה. למה זה לא מופיע לפני כן? בתורה. אז... הוא טוען שכשאתה עוקב אחרי שמות, אתה יכול לראות שהם עדות טובה מאוד לתקופה, או עדות גאונית ממש לעבודת זייפנות שכולם מסכימים עליה. מאוד קשה לעשות דבר כזה. טוב, עכשיו, בכל מקרה, כדי שלא ניכנס עוד פעם לסוגיה הזאת, אז רק אשלים במשפט את החזרה, ואומר, ראינו אחרי זה תולדות שם הוויה, ואיך הגענו למצב שבו אנחנו לא יודעים כבר הרבה מאוד שנים מחוגים את שם הוויה, ולמה ההגייה שמקובלת אצל הנוצרים מבוססת על טעות? אני חושב שזאת הייתה הנקודה האחרונה שעליה דיברנו. נכון שהשם שבו הוגים, בצורה שבה הוגים הנוצרים, מבוססת על חוסר הבנה של הניקוד של שם הוויה כמו שהוא מופיע בחלק מהספרים. שהוא בעצם הניקוד של המילה אדוני, רק במקום שהוא יהיה מנוקד אדוני, עם פתח, כי זה חטף פתח, אז הוא מנוקד עם שווה, ואז הם הבינו שצריך להגות את שם י' כ' ו' כ' עם הניקוד הזה, וזה פשוט סתם טעות קצת טיפשית, או יכול להיות שזה נכון אגב. כלומר, אף אחד, אם אתה לא יודע חוגים את השם, אז תיאורטי זה אחד הניקודים האפשריים, אז אולי זה נכון, אז צריך להימנע מלומר את זה. טוב, בואו נחזור אל הפסוקים, בדפי המקורות אנחנו נמצאים במקור 20, אבל בתנ"ך, שהוא דף המקורות העיקרי שלנו, אנחנו נמצאים בפרק ג', פסוק ט"ז. מה שקורה בעצם זה שאחרי שמשה שואל מי אנוכי, והשם עונה לו, כי יהיה עמך, ואז הוא שואל ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם, מי אתה, והשם עונה לו, מבחינת הקדוש ברוך הוא, נגמרו כל השאלות. אתה, אמרתי לך שאני יהיה עמך, וכשאלת מי אתה, אז עניתי לך. מצוין, עכשיו אפשר לצאת לדרך. ולכן מי שיבחן יוכל לראות שמעמד הסנה מתחלק באופן ברור. אחרי שני הסירובים הראשונים של משה, הקדוש ברוך הוא לוקח את המיקרופון, והוא מתאר את השליחות מתחילתה ועד סופה. לך ואספת את זקני ישראל, זה פסוק ט"ז בפרק ג', ואמרת עליהם, אדוני אלוהי אבותיכם נראה אליי, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, למור, פקוד, פקדתי אתכם ותעשו אליכם במצרים. ואומר, אעלה אתכם מעוני מצרים אל ארץ הכנעני והחיטי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי אל ארץ זבת חלב ודבש. ושמעו לקולך. ובתה אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים ואמרתם אליו, אדוני אלוהי העברים נקרא עלינו. ועתה נלחנה דרך שלושת ימים במדבר ונזבחה לאדוני אלוהינו. כלומר, שליחות אחת
לזקנים, ושליחות אחרת עם הזקנים לפרעו. עכשיו, יש בשליחות הזאת משהו מביך, ופרשני המקרא לדורותיהם, וגם חוקרי מקרא התקשו בעניין הזה מאוד, וזה שלזקנים הוא אומר דבר אחד, ואז עם הזקנים הוא אמור ללכת אל פרעו ולומר משהו אחר. במבט ראשון נראה שמדובר פה בשקר, או לפחות בהטעיה. ולא סתם שמדובר פה במעשה של מרמה, אלא כזה שהקדוש ברוך הוא מצווה עליו. ולא סתם שהוא מצווה עליו, זה גם שימוש בטענה שצריך לחגוג לו, כלב מעשה המרמה. אז יש פה באמת קושי לא מבוטל. איך מתמודדים עם הקושי הזה? יש באמת תשובות למכביר. וזה כמובן הוכחה טובה. רק לפני כן התשובות האלה, זה כמובן הוכחה טובה. שזאת באמת בעיה מצוינת, נכון? הרי לבעיות פשוטות יש בדרך כלל תשובה אחת. אז כמה תשובות? אתה התחלת להציע? כן, שמה שקורה זה שהשם אומר לו שבכל מקרה אתה יודע שזה לא ילך, אז תלכו איתו לדבר הקטן ביותר, תראו שאפילו זה לא עוזר, ואמרתי לכם. אז הצעה אחת שהרבה מאוד נוקטים אותה, היא שלא מדובר פה בשקר, אלא בהצעה שהיא הצעה כנה, למרות שידוע שהיא לא תתקבל. לפעמים אתה בא למסע ומתן, ואתה מציע משהו, עכשיו אתה בטוח שהצד השני יסרב, אבל אם הוא יסכים, אז במרכאות הסתבכת, כי אתה מחויב להצעה שלך. עכשיו זה לא שקר, כי אתה באמת תהיה מחויב להצעה שלך. אם פרעו היה מסכים לשחרר אותם לשלושה ימים, אומרת נחמה לייבוביץ', למשל היא לא הראשונה להציע את זה, אבל הוא כבר הגיע להבנה מסוימת של נפש העבד, כבר אפשר להתחיל לדבר איתו, ואז יצאו לשלושה ימים ויחזרו ויתקדמו הלאה. אבל מכיוון שהוא סרב להצעה הזאת, אז אפשר ללכת הרבה יותר רחוק ולדרוש שחרור גמור. עכשיו, מה נקודת התורפה של ההנחה הזאת? שאי פעם משה מעלה את הדרישה לשחרור גמור. אבל זה לא נכון. עד הרגע האחרון ממש, יש רק בקשה אחת שמונחת על השולחן, וזה יציאה לשלושה ימים לחגוג במדבר. אפילו כשפרעה נאתר לשלח את בני ישראל, בזמן עבר, מה זה הפעם האחרונה שעשיתי את זה? אפילו אז זה עדיין מרחף ברקע. בואו... למרות שלא כתוב שהוא חיכה שבוע. נכון, אני אומר למרות שלא כתוב שהוא חיכה שבוע. למשל, אתם יכולים לראות בפרשת בו, בפרק י'. ויושב, אני קורא עכשיו בפסוק ח' למשל, ויושב את משה ואת אהרון אל פרעו, רגע סליחה, אני אתחיל מפסוק ז', יותר טוב, ויאמרו עבדי פרעו אליו, עד מתי יהיה זה לנו למוקש, שלח את האנשים ויעבדו את אדוני אלוהיהם, הטרם תדע כי עבדה מצרים, כן ברור שעל זה מדובר, ואז ויושב את משה ואת אהרון אל פרעו ואמר להם, לכו עבדו את אדוני אלוהיהם, מי ומי הולכים? ואומר משה, בנערינו וזקננו נלך, בבננו, בבנותינו, בצוננו ובקרנו נלך, כי חג אדוני לנו. אתם רואים, הסיפור של החג הוא עדיין הסיפור המרכזי. ואומר, עליהם ייכן אדוני עמכם כאשר אשלח אתכם ואת אבכם, ראו כי רעה נגד פניכם. לא כן, לכו נא הגברים ועבדו את אדוני, כי אותה אתם מבקשים ויגרחו אותם את מפרו. השאלה היא, האם הם כנים בטענה שהם רק יוצאים לשלושה, דרך שלושה ימים כדי לסבוח להשם או לא? הטענה, תלכו רק הגברים, היא סוג של פיקדון כדי לדאוג שהם יחזרו. בהמשך, בפרק, עדיין זה בפרק י' פסוק כ"ד. ויקרא פרעה אל משה ויאמר לכו עבדו את אדוני רק צונכם ובקרכם יוצא גם טפכם ילך עמכם. ואומר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו לאדוני אלוהינו וגם יקננו ילך עמנו, לא תישאר פרסה, כי ממנו ניקח לעבוד את אדוני אלוהינו, ואנחנו לא נדע מה נעבוד את אדוני, עד בואנו שמה.
עד בוינו שמה לאן? למקום בו, שהוא נמצא במרחק שלושה ימים, שצריך לסבוח להשם. ואז, אני מדלג אל מכת הבכורות. פרק י"ב פסוק למד א', ויקרא למשה ולאהרון לילה ואומר, קומו צאו מתוך עמי גם אתם גם בני ישראל ולכו עבדו את אדוני כדברכם. הוא לא משחרר אותנו. רק ההצעה של השלושה ימים, זה גם אחרי מכת בכורות. וגם בקרכם קחו כאשר דיברתם ולכו ורחתם גם אותי. הסיפור הזה שמשה אומר, let my people go, שלח את עמי, הוא מבוסס על אמת, אבל זה לא הסיפור המלא. בעצם, מתחילת המסע ומתן ועד סופו, הטענה היחידה שמשה מעלה באופן עקבי, היא הטענה לצאת לסבוח להשם במדבר. מה? מה זאת אומרת, האם פרעה חשד שהם רוצים לברוח? ברור. לא בדיוק, הם לא מסתכלים איפה יש הרבה כסף שאפשר לקחת, אנחנו עוד רגע נדבר על הסיפור של הכסף, מצרים משאילים להם, עוד מעט נדבר על ההשאלה, בסדר? כי זאת בעיה שהיא אחות של הבעיה של הרמיה, נכון? אתם מבינים את הקשר? מה? או, עכשיו, תחשבו כמה אנשים מסתבכים עם הסיפור הזה של ויוגל למלך מצרים למור כי ברח העם, מה זאת אומרת, למה ברח העם, הרי אתה שחררת אותו? לא, הוא לא שחרר אותו. הוא אמר שאפשר ללכת דרך שלושת ימים לעבוד את השם, ואז העם מתחיל לרוץ לילה ויום, בלי הפסקה. עכשיו, אתה לא צריך, הרי ביציאה של העם, התיאור של ההליכה, הוא, ואדוני הולך לפניהם יומם בעמוד ענן לנחותם הדרך, ולילה בעמוד אש להעיר להם, ללכת יומם ולילה. לא ימיש עמוד הענן יומם ועמוד האש לילה לפני העם. התיאור הזה הוא לא התיאור של כל המסע, כי הם לא הלכו יומם ולילה בכל המסע. זה התיאור של הבריחה. שלושה ימים העם רץ כמו משוגע. יש להם עמוד ענן, מה? ללכת, הם הולכים יומם ולילה. אנשים שהולכים בנחת, הולכים בנחת, מה? הם זה קצת מסובך. אני לא כל כך יודע על... אוקיי. אבל סתם רק שתנסו לחשוב על זה, הנה אני אזכיר את זכרו של ידידי יקר אלחנן מאיר זכרו לברכה, אולי חלק מכם שמעו עליו, במקרה אם יש משהו מבוגרים אולי יכירו. יהודי יקר שהחליט לעזוב את פסגת העולם האקדמי שבו הוא היה באותם ימים ולעבור ללמוד בישיבה. לצאת לפנסיה מוקדמת בשביל לעשות את זה. בקיצור, אז אולי בהזדמנות אני אספר עליו קצת כי... טוב, יכול להיות שאנחנו, לא זוכר מתי הוא נפטר, אבל נראה לי פתאום שזה היה סמוך לחנוכה. אם הייתי זוכר, אז אולי הייתי מרשה לעצמי להאריך יותר, אבל זמן קצר ויקר. אז אני רק אגיד שאחד הדברים שהוא פעם אמר באוזניי, זה על המחלוקת האם בני ישראל יצאו בלילה או יצאו ביום. הוא אומר, בוא נניח שבני ישראל היו סדר גודל של 2.5 מיליון איש, שפזורים על פני איזשהו... חלק ארץ לא מבוטל. מתי הם יצאו ממצרים? בלילה או ביום? שאלה היא את מה אתה בודק, נכון? כלומר, מתי הרגל הראשונה חצתה איזה גבול דמיוני שנקרא לו מצרים? מתי הרוב חצו את זה? או מתי האחרונים חצו את זה? כי ברור לכם שרק להוציא את הכמות הזאת של האנשים זה במקרה הטוב. הרבה מאוד שעות. במקרה הסביר יותר, גם יותר מזה. טוב. אז ההצעה הזאת שזאת הייתה רק הצעת פתיחה למסע ומתן היא פשוט לא נכונה, אני חושב. זאת ההצעה היחידה שמונחת על שולחן המסע ומתן, או לפחות ההצעה המרכזית. יש כאלה שאומרים, במלחמה כמו במלחמה, אל תהיה יותר מדי צדיק, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו נגד הנטייה שיש לנו להיות טהרנים מדי, שצריך להשתמש בתחבולות לפעמים. יש אומרים שהיהודים למדו את זה היטב ברבות השנים, וזה הכנה טובה לקראת הגלויות שיבואו, אבל גם כאן, אם זאת תחבולה, אז זאת תחבולה עלובה מאוד. כי היא לא עוזרת. אף אחד לא מאמין לה. ולמעשה פרעה משחרר אותם, לא כי הוא אומר הם יחזירו עוד שלושה ימים, אלא כי אחרי שכל הבכורות של מצרים מתים,
הם מבינים שעלולה להיות מכת הבנים השניים, ואז מכת הבנים השלישיים, ובסופו של דבר, אחרי עוד שלוש מכות נגיד, בהנחה שהממוצע היה שלושה ילדים במשפחה שם, אז הסיפור נגמר. אז להגיד שזה נעשה כדי, כאילו כתחבולת מלחמה, לא ברור לי איפה היא מנוצלת. אם היה כתוב שפרו מאמין, זה דבר אחר. אבל לא כתוב שפרו מאמין. יש כאלה שאומרים, טוב, אבל זה לא היה שקר בעצם. כי הם אמרו שהם ילכו דרך שלושת ימים במדבר, והם באמת הלכו. רק מה? הם עוד לא חזרו עד עכשיו. אבל גם הטענה הזאת היא, בוא נגיד, יכול להיות שהיא מוציאה את זה מידי השקר הפורמלי, והופכת את זה להטעיה, אבל אפילו זה אני קצת מסופק. כי הרי אם זה היה, בוא ניתן לכם דוגמה שבה הקדוש ברוך הוא מלמד נביא לעשות דבר כזה. שמואל הנביא, שמואל א', פרק ת' ז', אומר איך אלך ושמע שאול והרגני, עגלת בקר תיקח בידך ואמרת לזבוח להשם באתי. עכשיו זאת הטעיה, אבל זה לא שקר. למה? כי הוא באמת בא וזובח, זאת לא המטרה. הוא רוצה להטעות את מי שיסתכל. אבל גם פה יש לו סיבה. רגע, שנייה. אבל מה חסר לי פה? השאלה של הסיבה היא פחות קריטית. מה חסר לי פה כדי שזה יהפוך להטעיה? לא, האמונה היא גם חשובה, אני עוד רגע אגיד. ש? לא, הם לא אמרו שהם יחזרו. אבל מה צריך להיות כדי שזה לא יהיה שקר, אלא הטעיה? שהם ילכו שלושה ימים ו... ואז יזבחו, ואחרי זה יברחו. תראו, אם זה היה סיפור, הייתי אומר, זה הסיפור. אם זה מה שהם היו עושים, אז הייתי אומר, אתם יכולים לראות. הם לא אמרו שהם יחזרו והם לא חזרו. אבל הם גם לא זובחים אחרי שלושה ימים. למען האמת, פרעה מציע למשה הצעה. הוא אומר, אולי תעבדו את השם בארץ? אמר לו משה, לא, זה אי אפשר, למה? אין תועבת מצרים, נזבח לעיניהם ולא יסכלו לנו. מה הדבר האחרון שבני ישראל עושים לפני שהם יוצאים ממצרים? הם זובחים במצרים. כלום. ובמונחים שלהם היו קוראים לזה מהמקפצה, נכון? כלומר, הוא משקר בצורה בוטה, ופרו יודע שהוא משקר. עכשיו, יש כאלה שאומרים, אוקיי, אם פרו יודע שהוא משקר, זה לא שקר. כי הרי שקר הוא משהו שהצד השני אמור להאמין שהוא אמת. אם הצד השני לא מאמין שזה אמת, אז אולי זה לא שקר. מה? שאלה מצוינת, נכון? אז למה בכל זאת לומר את זה? עכשיו אפשר להציע עוד ועוד הצעות, אני חושב שדי כבר במה שהצעתי. מה שמעצים את הקושי הזה, הוא השלב הבא. אחרי שאתה צריך לבוא אל פרעה ולומר לו את הדבר הזה, נחזור לפסוקים אצלנו בפרק ג', ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלוך ולא ביד חזקה, ושלחתי את ידי והכיתי את מצרים בכל נפלאותי אשר עשה בקרבו, ואחריכן ישלח אתכם, ונתתי... אתכן העם הזה בעיני מצרים, והיה כי תלכון, לא תלכו רקם. ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות, ושמתם על בניכם ועל בנותיכם וניצלתם את מצרים. זה שוב דיוקנו של הישראלי בחול, נכון? הוא יוצא מהמלון ומרוקן, לוקח איתו את הכל הארץ. ושוב, באו פרשנים. אבל אתה שולח שאם היו עובדים במצרים, מתי? רגע, או, אז אחד התירוצים הוא במלחמה כמו במלחמה. מה זאת אומרת? הכסף הזה מגיע לנו, אם אתם לא מוכנים לתת אותו בגלוי, אז אנחנו ניקח אותו בתחבולה. אוקיי, אבל כאן, שוב, הבעיה שאני מדבר עליה היא לא הגניבה, אני לא חושב שיש פה בעיה של גניבה, אלא של המרמה. או, יפה, אז נגיד, בן כספי מציע, ועדיין שאולים הם בידינו. הוא אומר, בסדר, לקחנו בהשאלה, לא אמרנו מתי נחזיר, עוד לא חזרנו. כשנחזור, נחזיר. בסדר? החזרנו בעל כורחנו. יש הרבה תשובות. יש כאלה שאומרים, מה זאת אומרת? לא מדובר כאן בהשאלה. מדובר כאן במתנה גמורה. המצרים שליבם נשבר, רצו לתת לבני ישראל, או שאהבו את בני ישראל עכשיו, כי השם גרם להם לאהוב, הם נתנו. כן, פחדו, הם נתנו. אבל כתוב ושאלה אישה. מה זה לשאול בעברית מקראית? לבקש. איפה כתוב שזה הוצג כהשאלה על מנת להחזיר? אולי? כתוב הינצלו את מצרים. לנצל בעברית מקראית זה לרוקן. בסדר? מה? לא. כלומר, כשאתה מנצל משהו, אתה מרוקן אותו. עכשיו, נכון, לא כתוב שהם אמרו על מנת להחזיר.
ובכל זאת, אני אתן לכם דוגמה מחיינו. אני, נגיד, הייתי בא למישהו מכם, אומר, אני יכול את הפלאפון שלך? אני הולך. לאן אתה הולך? מה זאת אומרת? ביקשתי את הפלאפון. נתת לי את הפלאפון. לא אמרתי שאני מחזיר. לא אמרתי... ביקשתי, הסכמת. עכשיו, כל אחד מבין, אני חושב, שלמרות ששורש שעה לא מעיד בהכרח על לקיחה על מנת להחזיר, בסבירות גבוהה הוא כן מעיד. כשאתה מבקש משהו שהדעת נותנת שיוחזר, אז אתה נגיד, נופל ראש הגרזן של אחד מבני הנביאים לירדן, ואז הוא צועק לאלישע, אדוני והוא שאול, שזה אגב בסוגריים שאלה בקיאות נהדרת, איפה כתוב אדוני והוא שאול? כן, אנשים מחפשים בספר שמואל. כן, כן, או יותר פשוט, הוא אומר, לקחתי את זה, אני צריך להחזיר, כי הוא שאול. אני חושב שזאת ההבנה הפשוטה. עכשיו, שימו לב שזה מתחבר לדבר הקודם, כי שוב יש פה תחבולה. שוב הם לוקחים ממצרים באמצעות תחבולה לא רק חופש, אלא גם המון. אבל מה הם מבקשים? הם לא מבקשים מזכורת, הם מבקשים כלי כסף, כלי זהב, סמלות. למה הם צריכים כלי כסף, כלי זהב, סמלות? מה? לא, מה לכאורה? לחגוג. הם אומרים, אנחנו יוצאים לחג השם. אל תיתנו לנו לצאת, אני חושב שזו תמנה פשוטה, רשב"א מציע את זה, אחרים, אל תיתנו לנו לצאת לבושים בלויים, אל תיתנו לנו להגיש לקדוש ברוך הוא מנחות באיזה, לא יודע מה, כלי בוץ כאלה. שואלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי חסף וכלי זהב ושמלות, ומנצלים את מצרים. עכשיו, כן. אבל גם הקטע שכשמשה מגיע לעם ישראל, הוא אומר להם, אנחנו מוצאים אתכם מפה, מה המצרים שמע? זה נכון, השאלה מה המצרים שמעו. המצרים כאילו שמעו את המצרים לדבר, ואומרים... יכול להיות, יכול להיות. אתה שואל האם היה צריך שהשם ייתן את חן העם בעיני מצרים כדי שהם ישאילו? כן, היה צריך. וזה גם נאמר במפורש. ברגיל הם כנראה לא היו משאילים. כנראה יש סיכון שהם, סיכון די גבוה שהם ידעו שהם ילכו. כאילו שתהיו כל כך הרבה מאמץ לצאת, שלא שלא יחזרו. אולי. אני לא בא לטעון שזה לא עלה בתור חשד, אבל זה מה שצריך לעשות לכאורה לפי הסיפור, לספר שחוזרים. לכאורה, או להגיד שיוצאים רק לשלושה ימים, לדרך שלושה ימים כדי לחגוג, ומבקשים בהשאלה כלי חסף, כלי זהב, סמלות. גם אנחנו רואים שיש מצרים שכן הקשיבו למה שחוזרים, כי אחר כך למשל עם הברד, מכניסים... נכון, למרות שזה כנראה יוצא דופן, כי כתוצאת המבחן, משה אומר, ואני ידעתי כי טרם תראו מפני אדון השם. כלומר, רוב עבדיך לא יראו כנראה, זה את המשמעות. בכל מקרה, התחבולות ממשיכות גם ביציאה עצמה. לא רק שלאורך כל הדרך, משה מספר סיפורים על לא נדע מה נזבח, אתה לא עומד לזבוח כלום. כן, תועבת מצרים נזבח להם ולא יזכלו, הם זוכבים, זוכבים בארץ. זה ברור לכולם שהסיפור הזה הוא שרשרת של מעשי מרמה, אז כשבני ישראל יוצאים, הם מגיעים לים סוף. למה הם מגיעים לים סוף, מישהו זוכר? כדי לרמות אותם. כדי לרמות את המצרים. אין שום סיבה להגיע מארץ גושן לים סוף בדרך לכנען. זה לא בדרך. לא משנה איפה אתם ציירים את ים סוף, זה לא בדרך. אבל השם אומר למשה, דבר אל בני ישראל, וישובו ויחנו לפני פי חירות, בין מגדול ובין הים, לפני בעל צפון, ניחחות תחנו על הים. ואמר פרעה לבני ישראל, נבוכים הם בארץ, אגר עליהם המדבר. וחזקלי את לב פרעה ורדף אחריהם, ויכבדה בפרעה וכל חילו. תלכו כאילו בדרך הנכונה, ופתאום, תעשו סיבוב ותתקעו בין מגדול ובין הים לפני בעל צפון. פרעה יחשוב שאיבדתם את הדרך. נבוכים הם בארץ, אגר עליהם המדבר. ואני אחזק את ליבו ואז הוא ירדוף כדי להשמיד אתכם. למה בני ישראל חוצים את ים סוף? כדי שהמצרים יתבעו. זאת המטרה. למה הסיפור יציאת מצרים צריך להיגמר בזה שהמצרים יתבעו? אפשר לגמור את מצרים במכת הבנים השניים והשלישיים. אבל לא, למה... ישראל מת על שפת הים. לא, כן, זה קשה. עם ישראל, גם אף אחד לא יתפוס אותנו. אין,
יש לזה ודאי את ההשלכות האלה גם. מכת, זה דבר מופלא שהמרדף של מצרים אחרי בני ישראל גורם לשני הצדדים לרגע להתבלבל. מצרים אומרים, מה זאת עשינו כי שילחנו את ישראל מעובדנו? ובני ישראל אומרים, מה זאת עשית לנו? להוציאנו ממצרים. שני הצדדים מסתכלים באלה ואומרים, מה עבר עלינו בעשר מכות האלה? לאיזה חלום נכנסנו? כולם יודעים איך זה נגמר בסוף. כל מי שמתעסק עם המצרים חוטף. לרגע אחד, שני הצדדים שוכחים את עשרת המכות, וזה כמובן הכרחי בשביל המכה ה-11, שהיא האיומה בכל המכות כולם. נו? ביזת הים. ביזת הים, כן, לפחות במדרש, כן. לפחות במדרש, ולכן עדיף לא להניח את זה כנושא מרכזי. אבל התכלית של קריאת ים סוף כתובה במפורש. וחזקתי את לב פרעה ורדף אחריהם, והיא כבדה בפרעה ובכל חילו. כלומר, הוא רוצה להטביע את פרעה ואת הצבא שלו בים. למה? אז מה? שמעתי את ההתחלה, את המשם. לא, תחשבו, איך הסיפור מתחיל? הוא מתחיל בכל הבן הילוד, היאור התשליחו, וכל הבת תחיון, ואיך הוא נגמר? בזה שהשם משליך על המצרים את הים. אבל כדי להביא אותם לשם, הוא מושך אותם באף. הוא גורם להם לחשוב שבני ישראל ברחו. הוא גורם להם לחשוב שבני ישראל טעו בדרך. הוא גורם להם לחשוב שהרכוש שלהם נמצא אצל בני ישראל שעכשיו מנסים לברוח. הכל כדי שהם ייכנסו לים, שבני ישראל בכלל לא צריכים להגיע לצד השני שלו. כי זה לא מוביל אותם משום בחינה לארץ. רק כדי שהמצרים ייכנסו אחריהם, כי יגידו, היי, הם בורחים, ואם הם בורחים סימן שכדאי לרדוף. וכשהם ייכנסו למים, השם יסגור עליהם את המים. ואז הוא יגיד, מי שזורק את הבנים שלי לנהר, אז אני זורק עליו את הים. וזה מין מידה כנגד מידה. או, עכשיו, כיוון שזה חלק משרשרת התחבולות, אז יכול להיות, ואני מציע את זה בזהירות, פרסמתי על זה איזה מאמר, אם אתם רוצים לחפש, אפשר למצוא אותו באינטרנט, נקרא, ויתעו את מצרים בכל מעשהו, זה כותרת הראשית, על תפקידם של ההונאות בסיפור יציאת מצרים. ותכתבו, אתם תמצאו את המאמר ב-PDF, בלי בעיה. אני ניסיתי לטעון שהמידה כנגד מידה היא לא רק אתם זרקתם את הבנים שלי, אני אזרוק את הזכרים של מצרים לים, אלא גם מידה כנגד מידה של בא כנגד, כמעט המילים הראשונות של השעבוד. פרעה פונה לעמו ואומר, אבא נתחכמה לו. הדרך שפרעה מחליט להגדיר בה את זירת המשחקים היא באבא נתחכמה לו. אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אם זה המשחק, אז זה המשחק. המידה כנגד מידה לא תהיה רק באופן שבו אתם תסיימו, אלא גם בדרך שבה זה יקרה. אני טענתי שזה חלק משיטה מקראית שנקראת האנשת רמאי באמצעות מרמה. כלומר, המידה כנגד מידה אומרת שאם אדם בוחר דרך של מרמה, אז העונש שלו יהיה באמצעות מרמה. יכול להיות שלבנו דוגמה טובה. למרות ששם השאלה היא מדובר, עד כמה מדובר בעונש. התלבטות, אני אתן לכם דוגמה יותר טובה, כי שם זה באמת, אני חושב בפשטות עונש, סיפור השם ששולח רוח שקר בפי הנביאים של אחאב. וזה סיפור אחד, אחרי שאיזבל שולחת בחותמו של אחאב להקים מדי שקר נגד נבות. הוא רוצה את החלקה של נבות, ואז שולחים מדי שקר בשם אחאב כדי להמית את נבות, ואז אחאב רוצה את נחלתו שנכבשה לידי ארם, והשם שולח רוח שקר בפי נביאיו של אחאב, כדי שאחאב יעלה ויפול ברמות גלעד. אז זו דוגמה, אני חושב, של האנשת רמאי באמצעות מרמה. עכשיו, מה טבעו של העונש הזה? שכדי שהעונש יהיה אפקטיבי, הרמאי צריך לדעת שהוא מרומה. אחאב יודע. זה נאמר לו במפורש, נכון? הרי מיכאי הוא בן נמלה, אומר לו, כן? אתה רוצה לדעת את האמת? אז הנה האמת, כן? השם שלח רוח שקר כדי להמית אותך. ואז אחאב עולה תוך כדי שהוא יודע שזאת תחבולה, והוא מנסה לתחבל, תחבולה נגדית נגד השם, הוא מחליף את הבגדים שלו כדי שהוא לא ימות במלחמה. והוא עדיין מת, כן. גם פרעה, אני חושב שחלק מהעניין שפרעה יודע שמרמים אותו. יותר מזה, פרעה נדחף פעם אחר פעם לרמות. הוא משוכנע כנראה שמשה וישראל מטומטמים גמורים. כי הוא כל פעם, בסדר, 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 אני אשחרר רק תבטל את המגפה. ואז משה מבטל את המגפה. והוא לא מבין שזה צריך להיות הפוך, לבטל את המגפה כשהם יוצאים.
למה לבטל את המגפה לפני? ופרעה מבסוט. זאת אומרת, זה לא יאומן, תראו מכמה מגפות כבר הוצאתי אתכם. ולא מבין שהתרחיש הוא הרי בדיוק הפוך. המטרה היא בכלל לא שהוא יוציא אותם, אלא שהוא יחטוף עוד מגפות. כלומר, הוא משוכנע שההבטחות השקריות שלו לשלח את בני ישראל מקצרים את הסבל המצרי, אבל הם באמת מייצרים את הסבל המצרי. קיצור, כל הסיפור הוא סיפור של מרמה, אבל בסופו של דבר פרעה משלם את כל מחירי המרמה ונושא אותם על כתפיו. טוב, אז זאת ההצעה שלי, שזה מידה כנגד מידה, כנגד אהבה נתחכמה לו. אחרי זה מצאתי משהו כזה גם בחזל, וטענה כזאת ממש באור חיים הקדוש. מאוד שמחתי. טוב, לכאורה, מה צריך לקרות אחרי ושאלה אישה משכנתה וניצלתם את מצרים? זהו, משה הולך למצרים וגואל את בני ישראל. גם זה סוף הפרק, כלומר התחושה שהייתה למחלק הפרקים, הייתה שפה יש הרפאיה של המתח, הסתיים משהו. השם אמר, משה סרב, השם ענה, משה סרב, השם ענה, ואז הוא אמר לו, אוקיי, עכשיו זאת השליחות, יאללה. מצוין, לך. תחשבו כמה גדולה ההפתעה כשאנחנו מתקדמים לפרק ד' ומגלים שלמרות שבעיני הקדוש ברוך הוא ענה על כל מה שצריך לענות, למשה יש עדיין טענות. פרק ד' פסוק א', ויען משה ויאמר והן לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי, כי יאמרו לא נראה אליך אדוני. אומר משה, לא, זה לא יעבוד. למה? כי בני ישראל, אני אגיד להם שהשם אלוהי אבותיהם נראה אליי, והם יגידו לי, לא נראה אליך השם. עכשיו, לשאלה הזאת יכולות להיות שני פנים, בדיוק כמו לטענה הקודמת של משה. ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. נכון, הייתה לנו התלבטות, האם כשמשה אומר ואמרו לי מה שמו, האם הוא מתכוון להגיד בני ישראל עלולים לא לדעת באיזה שם, או שהוא מתכוון להגיד, אמנם הוא מדבר על בני ישראל, אבל הוא מדבר גם על עצמו. אותה התלבטות אני רוצה להציע לכם גם כאן. האם הבעיה שמטרידה את משה היא שבני ישראל לא יאמינו, או שהבעיה שמטרידה את משה כרוכה באמונה שלו עצמו, שהשם באמת יהיה איתו וייתן לו את היכולת להוציא את בני ישראל ממצרים? שאלה זה אם השם דיבר אותו איתו. מה? שאלה זה אם השם דיבר איתו או לא. אוקיי. אני אזכיר בלי לפתוח כרגע את גדעון שמבקש ועשית לי עוד שאתה מדבר עימי. זו דוגמה מצוינת, אני חושב כי האנלוגיות הן מאוד גדולות בין שני הסיפורים. ואחרי שהשם אומר לו, כן, לך בכוחך זה והושעת את ישראל, בי אדוני, במה הושיע את ישראל, כן, ואז הוא צריך גם לבקש עוד שאתה מדבר עימי. תבין, כאילו, נגמר המעמד, ועכשיו גדעון צריך להמשיך לעבוד מתוך אמונה ברורה שהשם באמת עומד להיות איתו ולהושיע. אבל דקה אחרי שהמעמד נגמר, אתה פתאום מתחיל להגיד לעצמך, אולי סתם חשבתי, אולי זה לא באמת, אולי הוא... איך? כאילו, אני אספר לכם, שאני לפני כמה שנים הלכתי לאיזה מישהי שמתעסקת בהומאופתיה, היה לי איזה עייפות והתלמטתי אם זה לא קשור לענייני הכשפים האלה, ואותה גברת אמרה לי, תשמע, השיטה היא אני שמה איזה בקבוקונים עם כל מיני חומרים, אני עושה לך ככה ביד, ואם זה משהו שאתה רגיש אליו, זה יד, אתה פשוט נופלת, ואם זה משהו שאתה לא רגיש אליו, אז היד מתנגדת, פשוט הגוף אין לו כוח להתנגד אם יש לו ביד את הבקבוקונים האלה. ואז היא שאלה אותי, היא אמרה, תשמע, זה המון חומרים שצריך לעבור. אם זה לחוץ לך, היא אמרת, אני מוכנה להפעיל לחץ בכל פעם ופעם, כדי שתרגיש אם אתה מצליח להתנגד או לא. אבל אם מבחינתך אתה סומך עליי, אז אני אעשה את זה מהר, כי אני מרגישה פשוט מהנגיעה. כאילו, אם זה יורד בקלות או לא, ואני הסכמתי, והיא אמרה לי, אלה ואלה הדברים שאתה צריך להימנע מהם. מנטה, שאני מודה שלא הטריד אותי במיוחד. חלב, קפה ושוקולד, נגיד, אני לא זוכר, זה הקפה או החלב, בגלל שאני שותה הפוך. בכל מקרה, כן, זה לא היה קפה, זה היה חלב ושוקולד, שזה כבר היו שני דברים מטרידים קצת יותר. ובסוגריים, אל תנסו לעשות הפוך עם חלב עיזים. באותם ימים סויה היה פחות רווח ומזריח כאילו דיר כבשים שלם, והתגיע לרבוץ לך בקפה. עכשיו, היא אמרה ואני האמנתי,
עשר דקות אחרי שיצאתי, התחלתי להגיד לעצמי איזה אבל אתה, למה לא ביקשת שהיא תעשה בכוח כדי שתרגיש באמת? כאילו אמרה, אולי כן, אולי לא, באותו רגע האמנתי, דקה אחר כך לא האמנתי. אין כופרים בשוחות, אבל אתם יודעים שאחרי שחוזרים הביתה, הרבה מאוד מהם חוזרים להיות כופרים, כי כאילו יש לך חוויה רגעית, וכשהיא עוברת, היא עוברת. בכל מקרה, כרגע אני לא רוצה אלא רק לומר שזאת אפשרות. עכשיו, למה אני רוצה לומר שזאת אפשרות? בגלל שאני חושב שקריאה מדויקת יותר של סיפור האותות, תתחבר לאפשרויות קריאה שונות של הפסוק הזה. מה שהשם מציע למשה בכל מקרה, זה אותות. בואו תראו את האותות. ויאמר אליו אדוני, מזה וידיך, ויאמר מטה, ויאמר השליחהו ארצה, וישליחהו ארצה ויהי לנחש, וינוס משה מפניו. ויאמר אדוני אל משה, שלח ידך ויחוז בזנבו. וישלח ידו ויחזק בו, ויהי למטה בכפו. למען יאמינו, כי נראה אליך אדוני אלוהי אבותם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. בואו ניקח כרגע רק את האות הראשון. תקשיבו רגע לעיצוב של האות הראשון, זה נורא מעניין. האות הראשון מתחיל במזה בידיך? מטה. השליחהו ארצה? השליחהו ארצה. בואו נתחיל אפילו רק מההתחלה הזאת. אתם מכירים את הסגנון הזה, לא? מה? יותר פשוט מזה. בעברית מודרנית, מה השם שואל את משה? מה יש לך ביד? מטה. זרוק אותו, אופ, הופך לנחש משה בורח. אמר לו, תפוס אותו בזנב, אופ, הופך חזרה למטה. לא מזהים את זה? קוסם. קוסם, בדיוק. זה קוסם. עכשיו, זה לא קוסם מודרני, גם רש"י זיהה פה קוסם. בהערת שוליים הבאתי, בהערת שוליים אחת פה הבאתי את רש"י, מזה בידיך, בתחר רש"י מביא מדרש, ואז הוא אומר, ופשוטו, כאדם שאומר לחברו, מודה אתה שזו לפניך אבן היא? אמר לו, הן? אמר לו, הרי אני עושה אותה עץ. אומר, ככה קסם נראה. כדי שמשה, איך קסם עובד? לקסם יש בהתחלה את השלב שבו אתה מושך את תשומת הלב של האדם, לדבר שבו הקסם אמור להתחולל, לפחות לכאורה אמור להתחולל. נכון? בוא תסתכל טוב. מה זה? זה שעון. זה שעון שלך? כן. הבאת אותו מהבית? כן. שעון רגיל. ככה כאילו, נכון, הצורה, כולם מסתכלים על השעון, כולם בטוחים שהשעון הוא שעון רגיל. עכשיו, יכול להיות שבינתיים הוא עושה דברים אחרים לגמרי במקום אחר. אבל משיכת תשומת הלב אל השעון נועדה לא רק להשיח את תשומת הלב מדברים אחרים, אלא גם להעצים את הפלא. שהשעון הזה שכולם רואים שהוא שעון רגיל, פתאום נעלם. זה גם שאנשים יבינו מה אתה עושה. כאילו, זה לא שסתם תשליך את המקל לאור, זה הופך את הנחה שלה. תראה. אתה צריך לדעת על מה להסתכל, נכון? זה חלק מהעניין. ולהיות משוכנע שאתה רואה מטה קודם. עכשיו, יש פה גם משחק מילים, השם אומר לו, מזה? ומשה אומר, מטה! כן, מזה, מטה, בום. משליך אותו ארצה, הופך לנחש. אבל קסם לא נגמר כאן, אף פעם. קסם לא נגמר בזה שאתה אומר, תן לי את השעון שלך, הופ, נעלם. מה צריך להיות עכשיו? הפרסטיג', נכון? השלב שבו אתה מוציא אותו מהאוזן. וזה השלב שאתה מחזיק בזנב שלו, והוא הופך חזרה למטה. זה בנוי בדיוק כמו קסם. אז קודם כל, אני אומר, זאת הבחנה נורא מעניינת, שלקח לי המון זמן לשים לב אליה, כי אנחנו כל כך רגילים לסיפור הזה של המטה, שהעיצוב כאילו קצת מחליק, אבל זה ממש מעוצב הכי דומה לקסם, אני חושב, מכל המופתים המקראיים. עכשיו אני אשאל שאלה קצת טיפשית, אבל אני בכל זאת אשאל אותה, כי תעזור לחדד עוד דבר שהרבה שנים לא שמתי לב אליו, וזה כמה פעמים בעצם משה מחולל את האות הזה של המטה שהופך ל... איפה? יפה. עכשיו, בדרך כלל, כששואלים את השאלה הזאת סתם כך, אז כולם זוכרים את אהרון שהמטה שלו הופך לתנין, ויש גם לא מעט שזוכרים שמשה עושה באמת את כל המופתים לעיני בני ישראל. אז פעם אחת משה עושה את זה לעיני בני ישראל, ופעם אחרת אהרון עושה את זה לעיני פרעה. אבל יש לפחות שלוש פעמים. כי הפעם הראשונה היא כאן. הפעם הראשונה היא כאן. עכשיו, אני מדגיש את זה כי זה לא מובן מאליו. השם היה יכול להגיד למשה, אם בני ישראל לא מאמינים לך, זרוק את המטה, הוא יהפוך לנחש. תפוס אותו, הוא יהפוך למטה. השם לא אומר לו את זה. במקום לומר לו את זה, השם אומר לו, מה יש לך ביד? מטה. זרוק אותו, אופ, הופך לנחש. עכשיו משה לא מדמיין מה עומד לקרות, כי מה התגובה שלו?
והיה נוס משה מפניו. עכשיו זה אומר, אני מניח שמדובר בנחש שלפחות נראה ארסי. אני מניח שאדם שהוא רואה צון במדבר סיני, נחשים זה משהו שהוא נתקל בו מעשה יום יום. זה לא דבר נדיר, הוא יודע איך מתמודדים איתם. אז האות של המטה, אני רוצה לטעון, קורה בפעם הראשונה למשה עצמו, כאן. כתגובה לטענה, והן לא יאמינו לי. אומר השם, בוא תעשה עכשיו אות. עכשיו, למה שהשם לא יגיד למשה באמת פשוט זרוק את המטה פעם ראשונה כשאתה מול בני ישראל? אם הם לא מאמינים, זרוק את המטה. כי כל הרעיון שאמרת שזה האירועים של הרגע האחרון. הרגע של אחרי האירועים. הוא לא יודע מה עשיתי, מה... לא, אני אומר, הוא יגיד לו, תשמע, תזרוק את המטה, הוא הפך לנחש, אין לך מה לדאוג. הוא רוצה גם לתת אות למשה. או, אז אפשרות סבירה, אני חושב, זה שהאות הזה הוא לפני שהוא אות לבני ישראל, הוא אות למשה. כלומר, זה שמשה ממשיך לסרב, זה אולי עדות שמשה עצמו מתלבט, והקדוש ברוך הוא את האות בפעם הראשונה מפעיל על משה. כאילו משה מתלבט אם בני ישראל יקבלו אותו או לא. ואז השם אומר לו, אם הם לא מקבלים אותך, תגיד, בואו תראו משהו, אני זרוק את המטה והופך לנחש. עכשיו, אם משה מסתפק אם בני ישראל יאמינו לו, זה נראה כמו התאבדות גמורה, נכון? ויגיד, אני זרוק את המטה והופך לנחש, מה אם הוא לא יהפוך לנחש? למה שהמטה יהפוך לנחש בעצם? כאילו, אתם מבינים, זה לא תשובה טובה אם הספק הוא אצל משה. עכשיו, יכול להיות שמה שמחזק את התחושה שהספק הוא אצל משה, זה גם השלב הבא. השם מצווה את משה, ואומר אדוני אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו. כל מי שיודע אפילו דבר אחד לגבי נחשים, אני מניח שזה הדבר הראשון שהוא יודע. שמה שהשם אומר למשה לעשות, זה התאבדות. אם זה נחש שצריך לברוח מפניו, אתה לא אוחז בזנבו. ואם אתם צריכים לתפוס נחש, אז קודם כל עדיף שזה לא יהיה שרף אין גדי לצורך העניין, ואז תופסים אותו מסמוך לראש ולא מסמוך לזנב. כי הנחש יכול להקיש. מה? כן, וגם עדיף לא לדרוך על ראש של נחש, זה קצת יותר קשה, כאילו תלוי בסוליות שלך ובעוד כל מיני דברים אחרים. כשאני גדלתי בכפר הרועה, צפאים עדיין הסתובבו שם. מה? עדיף לדרוך על אבן כשאתה נורך מרחוק. כן, נכון. עכשיו, כשהשם אומר לו, שלח ידך ואחוז בזנבו, אני חושב שאדם צריך לשאול את עצמו, הרי לא צריך באמת לחוז בזנב שלו כדי שהוא יהפוך להיות מטה. השם היה יכול להגיד לו, תעשה ככה והוא יהפוך להיות מטה. השם היה יכול להגיד לו, סתם תפוס אותו. למה השם אומר לו, שלח ידך ויחוז בזנבו? אז יכול להיות ש... אוקיי, לשם לא צריך. יכול להיות שיש כל מיני טעמים סמליים, אבל אני חושב שלפני כל טעם סמלי שצריך להציע, כדאי להישאר ברובד הריאלי. אני לא בא לבטל טעמים סמליים על המשמעות של אחיזת דבר בזנב. אבל ברמה הריאלית, כשהשם אומר לו, שלח ידך ויחוז בזנבו, הוא אומר, אתה ברחת מהנחש ואני תובע ממך, תאמין בי. תפוס אותו בזנב, יהיה בסדר. אבל זה אמונה אדירה של משה, כי בעצם עכשיו אתה איזשהו פחד מהנחש. בדיוק, הוא אומר, בעצם הקדוש ברוך הוא תובע ממנו, תאמין. עכשיו, מה פתאום תהיה שאלה נורא מעניינת לבדוק? מה? אם הוא עושה את זה. בוא נבדוק. זה לא כל כך ברור. או, כתוב, ויאמר אדוני אל משה, שלח ידך ואחוז בזנבו. וישלח ידו ויחזק בו, ויהיה למטה בכפו. ויש מחלוקת פרשנים, האם אחוז בזנבו זה אותו דבר כמו ויחזק בו, או שהשם אומר לו אחוז בזנבו, ומשה במקום לאחוז בזנב, מעדיף לאחוז בנחש. כך למשל מציע אברבנאל, הבאתי אותו בהערת שוליים 2, וינוס משה מפניו כי פחד ממנו שיהרגהו. וציווהו השם יתברך שיוחז בזנבו ולא יפחד ממנו. ומשה עם רוב פחדו לא אחז בזנבו כמו שציווהו, פן יישכן ובפיו. אבל אחז בו, רצונו לומר, באמצעות גופו, להישמר מפיו. עכשיו, אני לא טוען שהפירוש של אברבנאל מוכרח, אבל הוא פירוש שמבטא התלבטות נורא חשובה. משה מועמד פה במבחן, מבחן של אמונה. כלומר, האות בהתחלה אמור לחזק את האמונה של משה, ואחר כך אותו אות עצמו אמור לבחון אותה. אם אתה באמת בוטח בי, אני שהפכתי את המטה לנחש, אז תחזיק בזנב שלו, ותראה עכשיו איך הנחש הופך חזרה למטה, ולא בטוח שמשה עושה את זה. מאוד יכול להיות,
התלבטות, אין דרך חד משמעית להכריע, שמשה אומר מה שבטוח בטוח, בוא נתפוס את הנחש כמו שתופסים נחשים. בכל מקרה, בין שזה כך ובין שאחרת, המטה הופך חזרה, הנחש הופך חזרה למטה. אם הקריאה הזאת נכונה, אז יכול להיות שזה גם יסביר את האות הבא. כי האות הבא הוא אות לא נעים כל כך. השם אומר למשה, סליחה, ואומר אדוני לו עוד, הבנה ידך בחקיך, והבא ידו בחקו, ויוציאה, והנה ידו מצורעת כשלג. עכשיו, יש שוב הרבה הסברים סמליים שאפשר להציע, ואני לא בא לחלוק על אף אחד מהם, אלא רק לומר שיכול להיות שלפני כל דבר אחר, ידו של משה הופכת להיות מצורעת כשלג, כעונש על מה שהוא לא עשה עם היד שלו, פסוק אחד קודם, שני פסוקים קודם. שאומר לו, שלח ידך ואחוז בזנבו, וכיוון שמשה לא אוחז בזנבו, אז השם אומר לו, עכשיו תכניס את ידך והיא תהפוך להיות מצורעת. כלומר, האות השני יכול להיות שהוא מלמד על המשמעויות של אי אמונה, של אי עבודה כפי שהשם מצווה. עכשיו, אולי זה לא לגמרי מיותר להזכיר שאנחנו נמצאים פה בסיפור הראשון של משה כמנהיגם העתידי של ישראל. הסיפור שהשם ממנה אותו לשליחות, ושם יש איזו בעיה עם, אולי, עם ציות להוראה של השם ביחס למטה. וזה זורק אותנו לפחות במחשבה אל מי מריבה. שזה הסיפור שבו השם מודיח את משה מן ההנהגה. זה שונה לגמרי. אחרי... זה היה אחרי 40 שנה שבו הוא עושה את כל זה שעבדים השם מצמדה. וכאן זה רק ברגע הראשון, ברגע הראשון. לא, אחרי 40. יותר דיוק אחרי 39. עכשיו, כמובן ששני הסיפורים לא דומים במובן הפשוט, שבאחד מהם משה לא מודח, ובשני משה כן מודח. ואני מקבל את ההצעה שיש הבדל בין מה שמשה בתחילת הדרך עושה לא נכון עם המטה, לבין מה שמשה עושה בסוף הדרך, שהוא לא נכון עם המטה. ובכל זאת, אני חושב שזאת נקודה שכדאי לשים אליה לב, שהמסגרת של המינוי של משה, יש שם את המטה, וגם ההדחה של משה יש את המטה, ואפשר שבשניהם יש בעיה של אמונה, ואפשר שבשניהם יש בעיה של ציות ביחס למטה. אני חושב מחשבות שכדאי לפחות לחשוב עליהם, גם אם לא מאמצים את המסקנות. אנחנו נדבר בעזרת השם עוד על המטה בשבוע הבא. כי יש עוד מה לדבר עליו. למה צריך מקל קסמים בעצם? נכון, זה קצת מוזר. ונדבר קצת על תולדותיו של המטה בתורה, וזה ייקח לנו יותר מהזמן שיש היום, אז בלי נדר נעשה את זה בתחילת השבוע הבא. מה שאני רוצה עוד בשתיים, שלוש דקות שנשארו, זה להראות את ההבדל בין שני האותות הראשונים לבין האות השלישי, שאני חושב שהוא מלמד שבאמת יש פה תהליך. קודם כל, האות הראשון הוא אות עם הרבה שואו. השם מנחה את משה ביחס לכל פרט. התגובות הרגשיות של משה נמצאות כחלק מהאות. השם שואל אותו, מה זה בידך? באות השני אומר לו, תכניס את היד שלך. משה מכניס, מוציא, מצורעת. ואז השם אומר לו, תכניס, מכניס, מוציא, לא מצורעת. אין פה כל כך דרמה. אבל עכשיו יש פה מין חציצה. מה? האות השני הוא לא האות הראשון. עכשיו פה יש מין חציצה מעניינת. בפסוק ח' והיה אם לא יאמינו לך ולא ישמעו לכל האות הראשון והאמינו לכל האות האחרון והיה אם לא יאמינו גם לשני האותות האלה ולא ישמעו לקוליך ולקחת ממי האור ושפכת היבשה והיו המים אשר תיקח מן האור והיו לדם ביבשת. האות השלישי לגמרי שונה משני האותות הראשונים. קודם כל יש חציצה, האות הראשון, ואם לא האות הראשון האות האחרון, ואם גם שני האותות האלה לא, אז אות נוסף. אז החציצה עצמה אומרת סגנונית שיש הבדל. אבל מה ההבדל הגדול, הבולט, בין האות השלישי לבין שני האותות הראשונים? מה? קודם כל אתם יכולים לראות, אין חזרה. המים לא הופכים חזרה. אבל אין מה לחזור, כי הוא לא הופך את האור לדם. הוא שופך אותם, והם נשארים לדם על היבשת. אבל אתה צודק, אין פה חזרה. הוא לא עושה את זה. שני האותות הראשונים קורים בהר סיני. האות השלישי לא. עכשיו, יש לזה תשובה טכנית. למה זה לא קורה כאן?
כי היאור נמצא במקום אחר. אבל כמובן אפשר היה להגיד שפוך את המים מהממייה ויהפכו לדם. הבחירה להגיד, אם הם לא יאמינו לשני האותות, שפוך מהאור והם יהפכו לדם על היבשת, מלמדת, אני חושב, על תהליך שהקדוש ברוך הוא רוצה להעביר את משה. באות הראשון, הוא תובע מין מבחן אמונה, אבל המבחן אמונה הוא מתגלם אל תוך האות. באות השני כבר יש פחות דרמה, ובאות השלישי, אומר משה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כאילו אין לך מה לדאוג. תשפוך את המים והפכו לדם, ומשה נטבע להאמין שזה מה שיקרה, אפילו שהוא לא ראה. אתם רואים פה את ההדרגה? עכשיו אני חושב שמי שרואה את ההדרגה, משתכנע שהטענה של משה שבני ישראל לא יאמינו, היא לא רק טענה חיצונית כלפי בני ישראל, היא גם מבטאת איזשהו ספק של משה כלפי פנים. והקדוש ברוך הוא בנדיבות גדולה עונה על הספק הזה. ועוד הערה אחרונה, כמו שאמרנו על המטה, אנחנו נצטרך לדבר שבוע הבא, עוד הערה אחרונה, למה כל כך קשה למשה בהתחלה, למה הוא צריך כל כך דרמה עם האותות? למה הוא לא למד מכל האותות שעשו הנביאים שקדמו? מה... אוקיי, יפה. נכון? זה נקודה שכדאי לשים לב. אליהו עושה מופתים, אלישע עושה מופתים, יש להם אחורה נתן מי להסתכל. אבל כדאי לזכור שהמופת הראשון שיש בתורה, שנביא מקבל כוח לבצע פעולה אלוהית, זה כאן, המטה. כלומר, הדרמה הגדולה של המטה שהופך לנחש, ואנחנו ככה מסתכלים, לא, אפשר לזרוק אבנים גדולות מהשמיים, אפשר שאש תרד משמיים ותשרוף, אפשר להקות בסנברים, בסדר, אז מטה הופך לנחש, כבר שמענו אותות מרשימים יותר. זה גם מופת. מה? הבנתי, סליחה? זה גם מופת וזה גם לפני הנחש. לא, אני מדבר על נתינת כוח. בידי אלוהי, בידי אדם לפעול, שהוא יגיד שמש בגבעון דום וירח בעמק האלון, וזה יקרה. זה דבר יוצא דופן, זה שהשם ניגע את בית פרעה נגעים גדולים על דבר שרה יש את אברהם, בסדר, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות. השאלה אם אני יכול לעשות. האם השליח מקבל לא רק את המילים של השולח, אלא גם את הכוח של השולח. זה לא מובן מאליו, תחשבו על ישעיהו ירמיהו יחזקאל. כן? נביאי הכתב כמעט לא מבצעים מופתים. לא, לא כתוב. או כמעט, לא כתוב, כמעט שמבצעים מופתים, יש את יחזקאל, סליחה, יחזקאל, את ישעיהו, בתור דוגמה, יש סיפורים שונים לגביו, אבל באופן כללי, ירמיהו נגיד, בוא ניקח אותו בתור דוגמה, הוא אדם חסר ישע לחלוטין. הוא לא יכול לעשות מופת שאם מישהו מרים עליו יד, או קושר אותו למהפכת, או זורק אותו לבור, אז הוא ינצל. יש לו רק את המילים של השם בפיו. הכוח לפעול פעולות, כנראה לא ניתן לו. יכול להיות שזה ניתן לו, וזה לא כתוב, כן? לא טוען, בהכרח אחר. אבל זה לא מובן מאליו, זה מה שאני רוצה להגיד. יכול להיות שאתה תהיה נביא של השם, תדבר את דבריו של השם, ולא תקבל את הכוח לעשות מופתים. אליהו, התחושה היא, יכול לעשות מופתים. זאת הפעם הראשונה בתורה שאדם מקבל כוח מאת הקדוש ברוך הוא לבצע מופת. אז זה גם אולי מסביר את הדרמה הגדולה ואת הקושי הגדול של משה לבצע את האות ולהאמין בו. טוב, כן. אז זאת באמת שאלה מאוד טובה, אם תזכיר לי שבוע הבא נדבר על האות של המטה שהופך לתנין, שהוא לכאורה אות פרש. מה אות פרש? בגלל שאם כל החרטומים יודעים לעשות את האות הזה, אז היה עדיף לבחור אות יותר טוב, לא? אבל בהנחה שהקדוש ברוך הוא בחר את האות הנכון, אז אנחנו נצטרך להבין מה בעצם האות שם. לא רק משמעות סמלית, אני חושב שיש גם... מה? פה שם יש איזשהו קרא, כי אתה נתנותו. פה יש... אז אני אומר, על המשמעות של המטה והאות של המטה נדבר פשוט שבוע הבא, כי זה דורש קצת הרחבה לדבר על למה האותות של המטה מרוכזים רק בחלק מהתורה. מה המשמעות של זה שהאות של המטה לא נמצא בפרק ג' אלא רק בפרק ד' אחרי השליחות. יש כאן כמה דברים לדבר עליהם, זה פשוט ייקח, אני כבר קצת גלשתי, אז בסדר, נדחה את זה לשבוע הבא. טוב, אז אם כך, זהו עד כאן להפעם. בעזרת השם, שבוע הבא נתחיל עוד פעם מהמטה, אבל הפעם במשמעויות הסמליות שלו והתפקיד של המטה בתורה.